אני רוצה דבר ראשון להכיר לכם את דגי הבריכות בישראל. להכיר לנו את הדגים קצת יותר לעומק, כדי שנדע איך באמת לקדם בריאות דרך תזונה מותאמת אישית יותר. ולגרום לציבור להיות בריא יותר אם נדע להתאים את הדג לאוכלוסייה. ואני חושבת שזה פותח מאוד מאוד את הראש לשאול מה אנחנו בעצם אוכלים. הדגים שלנו של מדינת ישראל, שאני באמת מאמינה במוצר, מוצר שאני גאה לנפנף בו, שהוא מוצר מאוד איכותי. אז מי עם אותם דגי הבריכות? השלושה שזכו בדג נולד, אם אפשר להגיד, זה אמנון, שהוא נאכל הכי הרבה במדינת ישראל. הטעם שלו כנראה הכי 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 נאהב על ידי הציבור הישראלי. אחר כך יש את הקרפיון, ואחריו במקום השלישי הוא הבורי. אלה שלושת הדגים הכי הכי פופולריים אצלנו ככה במדינה. ואכן יש עוד דגים שכדאי להכיר, את האדמונית, את הכסיף, את הפורל, לברק, אמור, מוסר, בס, יש עוד דגים שגדלים אצלנו בבריכות, אבל אתם רואים, הפערים הם מאוד מאוד גדולים בצריכה. אנחנו מגדלים את כל הדגים בבריכות, הקרפיון שוחה לו ביחד עם האמנון באותה בריכה. מה שמשפיע יותר זה הגנטיקה מאשר הסביבה. הם גדלים באותם תנאים, חלקם אוכלים את אותו מזון, אבל ההרכב שלהם שונה. הגן הוא המנצח, אחר כך יש השפעה לסביבה, וגם יש השפעה לסביבה, עוד מעט נראה עד כמה. אז אתם רואים שיש לנו דגים רזים ודגים פחות רזים. המוסר הוא דג מאוד רזה. 100 קלוריות ל-100 גרם. ולא רק זה, אני לא חושבת שיש מוצר אפילו חלבי אחד שיש בו כל כך מעט שומן. 2.5 גרם שומן ב-100 גרם, ותסתכלו כמה מעט שומן רווי, 0.8. דג מאוד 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 רזה. זאת אומרת שלאוכלוסייה שסובלת מעודף משקל, יש לנו פה מוצר מנצח ובריא. הבורי הוא דג יחסית שמן, אבל אם מסתכלים איך החומצות שומן שלו מתפלגות, אז א', יש לו הרבה חומצות מסוג מופה, וגם יש לו אומגה 3, 2 גרם ל-100 גרם, כמו בסלמון. פה יש דג עם יותר אומגה 3 מאומגה 6. ותסתכלו כמה אפה ו-DHA יש גם בבס, גם בפורל וגם בבורי. ויטמין B12 בבורי יש יותר מהצריכה וכולי. אתם יכולים לראות שיש הבדל ביניהם, אבל אם אומרים למשפחה לאכול 200 גרם, 300 גרם בורי בשבוע, שוב פעם, יש להם את כל האומגה 3 שהילד צריך. זה דברים מאוד מאוד חשובים בהסתכלות של בריאות ציבור. יש לנו פה דג עשיר באומגה 3, חשוב לתת אותו לנשים בהיריון בעיניי, בגלל שאין לו מתכות כבדות, אין כספית, אין שום סכנה לצרוך אותו בהיריון, ואנחנו נמנע מחלות. ומעבר לאומגה 3, ראינו, הוא עשיר בויטמין B12, גם בויטמין D, גם בויטמין E, הוא דל נטרן. ריכוזים מאוד גבוהים של אפה ו-DHA. עכשיו אני רוצה לספר לכם מה עשינו. ברוב הג'ורנלים, רוב המחקרים על דגים או בעלי חיים, מה שלוקחים, לוקחים מה שנקרא מין באץ' כזה, לוקחים מכלול של דגים. למשל, במקרה שלנו אנחנו לקחנו 70 בורים, רק הפילה, האוכל שאנחנו אוכלים בבית. בגלל שהרבה פעמים כשקוראים מאמרים ומסתכלים על דג כזה או אחר וכתוב שיש בו הרבה ויטמין D, תקראו האם הם ריסקו את כל הדג. כי רוב הדגים צוברים ויטמין D בכבד, אבל רוב האנשים לא אוכלים את זה. אז מאוד חשוב לדעת האם זה בפילה הנאכל. הפכו אותם לאיזשהו עיסה, ומתוך זה בדקנו את ההרכב, והנחנו ש-70 דגים נותן איזשהו ממוצע של דגי הבורי המשווקים בארץ. לקחנו 170 דגי אמנון, כי אמנון משווק יותר, ורצינו שזה יהיה פרופורציונלי לאוכלוסייה, ועשינו את אותו דבר. זרחן לחולי כליות זה מאוד משמעותי. האמנון התגלה כדג דל זרחן. לא הייתי מודעת כמה הוא דל זרחן. אם מסתכלים בהשוואה ל-RDA, אז ויטמין D בבורי ובאמנון יש הרבה יותר מה-RDA, ההמלצה היומית למבוגר. עכשיו, זה מידע מאוד חשוב, יש שכיחות יתר לויטמין D באוכלוסייה, הכי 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 באוכלוסייה החרדית והערבית. אם אני אדע להכניס לצהרונים, לכל הפעילויות שדיברנו מקודם, בירושלים, את הדגים האלה, את האמנון, אפילו פעם בשבוע אמנון לילדים בצהרונים, אני מצליחה לגרום לביטול בעיה שקיימת בארץ. זאת אומרת, כבר עשינו משהו שתורם מאוד לבריאות ציבור בלי הרבה מאמץ. בשומנים גם ראינו, יש, הנה, דג אחד שיש לו 4.5% שומן, פחות מ-5% שומן. יותר דיאטטי לאכול דג אמנון, לכאורה, מגבינה לבנה 5%. וגם הוויטמין D, יכול להיות דג עם המון ויטמין D ויכול להיות דג עם פחות ויטמין D. עדיין כל דג של אמנון יהיה מעל הצריכה הנורמטיבית של ויטמין D של אדם ביום.
זאת אומרת, עדיין זה כמות גדולה וזה מגה דוס של ויטמין D. השאלה, כמה מגה דוס? אבל אמרתי לעצמי, אין שונות. וכשאני קוראת מחקרים, הרבה פעמים גם, אני משתגעת, אין את השונות. מה השונות בין הדגים? אנחנו מסתכלים על הכל. מה, בכל דג יש 2 גרם אומגה 3, בכל דג בורי? אז באתי לארגון וביקשתי, עכשיו, בדיקות נורא יקרות, ישבנו עם סטטיסטיקאית, שאלנו מה המדגם הכי קטן שיכול לשקף, ואחרי עיבודים שהיא עשתה, היא טענה ש7 דגים. אז לקחנו 7 דגים של בורי, ולקחנו 7 דגים של אמנון, ואני מודה שהופתעתי לראות עד כמה האחים במשפחה שונים זה מזה. יש דגי בורי שיש להם יותר אומגה 3 כל פרסום שאי פעם ראיתי על סלמון, וזה חי באותה בריכה. מצד שני, יש גם אחד שיש לו חצי, 1.4 לעומת 2.8. וישבנו וניסינו לראות את ההבדל בין ההכללה, הדבר ראשון, לממוצע. היחסים נעים בתוך 5%, שזה לא נורא. זה אומר שעדיין אפשר להסתכל על ההכללה בתור מידע שאנחנו יכולים להשתמש בו באוכלוסייה. אז יש, הם גם טעימים והם גם לא שמנים, ולכולם, ולרובם יש אחוז שומן נמוך, ושומן רווי נמוך, וכולם עשירים בויטמין D, אבל עדיין הם שונים בכמויות, וישנם דגים אמנונים שיש להם ממש מעט קלוריות, 117 קלוריות ל-100 גרם. לעומת זאת, יש את הדגים שהם קרוב ל-140. החלבונים יחסית הם דומים, ודווקא בזרחן אנחנו כן יכולים להגיד שיחסית למי שבאמת דואג או למי שיש לו בעיה כלייתית, כל הדגים ראינו שיש להם פחות מ-150 מיליגרם זרחן, וזה משמעותי, זה דווקא מידע שחוזר על עצמו וזה נותן איזשהו תחושת ביטחון. וגילינו להפתעתנו שיש גם כמות נורא מכובדת של סידן באמנונים, דווקא כשתופסים אותם בצורה אקראית, אז פתאום רואים שיש אחד שיש לו 53 מיליגרם סידן לעומת אחד שזה 11. ראינו שלכל דג יש את הגנטיקה שלו, יש את המאפיינים שלו. אי אפשר, אם מישהו אכל סול, פורל או הליבוט, או מוסר, או דג מהים, או דג מהבריכה, זה לא אותו דבר, וחשוב שנדע. הסוג קובע. למשל, הבורי אוגר ברקמות החיצוניות. יש דגים שאוגרים את האומגה 3 בכבד, אבל לנו זה פחות משפיע. העונה, מסתבר שהעונה שבה אנחנו דגים את הדג, משפיע. כל דגי הבריכות דלים בנטרן. איזה כיף. כלומר, משהו אחד באמת דומה. אבל גם יש שונות. באמנון יש ויטמין D בכמות מאוד גבוהה בהשוואה לדגים אחרים. זאת אומרת, יש כמות גבוהה יפה בכולם, אבל באמנון ממש בכמה אחוזים יותר. ויטמין B12 בבורי יש הרבה יותר. ויטמין B3, תסתכלו, כל הדגים שלנו יחסית עשירים בויטמין B3, בניאצין. זאת אומרת, יש לנו פה דגים, דגי בריכות, נקיים מכספית, ו... עם ערך מוסף שאנחנו עד עכשיו ייחסנו אותם בעיקר לדגי הים. אחד הדברים שאני יכולה להגיד בריש גלי ובגאווה גדולה, דגי הבריכות בישראל הם דגים טריים, עשירים כפי שראיתם במינרלים ובויטמינים, עשירים באומגה 3, הם נמצאים תחת פיקוח וטרינרי קפדני בכל שלבי הגידול שלהם, זה מאוד מאוד משמעותי. הם נקיים ממתכות כבדות ומכספית, והם נמוכים בנטרן, וזה באמת מזון מאוד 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 איכותי, שכדאי שנכיר אותו לאוכלוסייה. ומי ייתן שכנס הבא שאני אעמוד פה, אני לא אצליח להראות לכם שקף ש-70% זה דגי יבוא שאנחנו לא יודעים מה האיכות שלהם. הלוואי שיהיה 70% דגים שלנו. טוב, תודה רבה.